אני מתכבד להזמין את הדובר, את הדוברת השנייה, פרופסור רנה לוי, אתם מלמד? רנה לוי מלמד, שהיא פרופסור מן המניין במכון שרטר למדעי היהדות, כן, חוקרת יהדות ספרד, במיוחד חיי הקונברסוס, ונשים יהודיות בארצות האסלאם, בימי הביניים, פרסמה לנושאים האלה ספרים באנגלית, בהוצאת אוקספורד אוניברסיטי פרס, והיא תדבר איתנו היום על זהותם של נושאי ספרד במאה ה-17, חידה מתמדת. אני את משה הכרתי בקיץ 1979, שהוא היה הנציג של הסטודנטים היהודים, היה כנס בקריית מוריה בירושלים, והייתה לי חברה שהייתה נציגה של שוויץ, שדחפה אותי להכיר את הבחור שיושב במדריד, כי אני הייתי בדרך לנסוע משם בשם המחקר שלי, וכשהגעתי משה דאג לי גם לפנסיון וגם לדבר הכי חשוב. הוא ליווה אותי לארכיב היסטוריקו נציונל. אילולי משה לא הייתי מגיעה לאף מקום היום, כי הוא הכניס אותי לפילה לאנטגו, בלי כרטיס ביקור כמו שצריך, והסעתי תוך 5 דקות את התח אקדם ואת הפסק הגדול, ואני מודה לך מקרב לב. איך זה אפשרי שבמאה ה-21 אנחנו עדיין שואפים להבין את העתיד של הזכות של האנוסים מאיבריה שחיו לפני 500 שנה. ואיך זה שעדיין קיים לא רק עניין בתופעה הזאת, אלא גם ריתוק איתה. זהות זה מונח שהיסטוריונים משתמשים כקטגוריה של ניתוח, אבל כל חוקר שחושב על המושג של זהות, יש לו גישה אחרת, או יש לו מחשבה אחרת, וחלקם נראים לנו מעשיים, אבל בהחלט הם יכולים להיות בעימות אחד עם השני. אני אתחיל עם הדברים היסודיים. זה ברור שעד למאה ה-16 אנחנו מתמודדים עם הרבה שכבות שונות של קונברסוס, ואני מונה אותן. אחד, הצאצאים של הנוסים של קוף נונאלה של 391. שני, צאצאים של יהודים ספרדים שנמירו דתם כתוצאה, ותלוי בגרסה של רון או שלי, של רון, אבל תוצאה של אולי ייאוש. הצאצאים של הנומרים מרצון. ארבע, מה שאני קוראת הנוצרים החדשים של 1492, שבחרו להישאר במולדת שלהם במקום להיות מגורשים, וזה כולל הצאצאים שלהם שנולדו במרוצת המאה ה-16. חמש, יהדות ספרד שעזבו, רובם שעברו לפורטוגל, אבל חלקם לאחר מכן, די מהר לאחר מכן, בחרו לחזור הביתה בין 1492 ו-7, כתוצאה להזמנה פתוחה של הכתר, כל עוד שהם ממירים את דתם לפני שהם חוזרים חזרה. ואחרונים שיש, הנוצרים הפורטוגזים, הנוצרים החדשים הפורטוגזים, רובם שהיו להם שורשים בספרד, שהכריחו אותם להתנצר ב-1497, וחלק מהצאצאים שלהם שעברו את הגבול כדי להתיישב בספרד במשך המאה ה-16, שזה התאפשר על ידי האיחוד של ספרד ופורטוגל ב-1580. זה מסבך את הפסיפס של היהודים של איבריה לשעבר, שעברו ברצון או באי רצון מדת אחת לשנייה, וזה כבר רומז לנו שזו משימה בלתי אפשרית כדי לקבוע באמת איך הנושאים האלה ראו את עצמם. המונח נוצרי חדש, שנכפה על הנושאים האלה, או קונברסוס האלה, המונח הזה משקף שינוי גדול שהתרחש בחברה הספרדית כתוצאה ממעשים אנטי-קונברסוס שהתחילו בטולדו בשנות ב-1440. אנחנו מדברים על ניסיון להתבולל, ניסיון להתקבל בתוך החברה הקתולית,
ואם המעשים האלה, האפשרות הזאת לא הייתה אפשרית כמעבר חלק, מעבר חלק כמי שהחזיק תקוות כאלה. זה לא אפשר להם ממש הזהות הדתית הזאת, בגלל שהמונח החדש זה נוצרי לחלוטין. זאת אומרת, עכשיו הם נוצרים חדשים. למרות זאת, המונח שזה די אבסורד לחשוב על זה, שמונח שהחזיק מעמד מאות, זה חתך בתוך הנשמה של הקונברסור. נטליה מוצ'ניק הסיקה שהנוצרים החדשים, היהודים שהמירו דתם וצאצאים שלהם, הם הורידו אותם לישות הומוגנית על ידי השיחה שהייתה בתוך החברה הספרדית. למרות הגיוון הסוציו-אקונומי והדתי שהיה ביניהם, ואם הם רצו או לא רצו, זה המיר אותם לקבוצה כלשהי. הרבה דעות הובאו על ידי אלה ששאפו להבין את הדילמה, את הבעיה שהנושאים התמודדו איתם. אניטה נובינסקי חשבה אותם כיהודים, בגלל, והיא טענה, שהחברה שבתוכה הם גרו, החברה הזאת ראיתה אותם כיהודים, שאף פעם לא נתנה להם להתבולל. ולכן הם נהפכו לקבוצה אתנית, שזיהו את הקבוצה הזאת עם היהודים. לא בגלל שמירת היהדות, לא בגלל השמירה הדתית, אלא בגלל שהם הוצאו, הם הדירו אותם מהחברה הגלובלית. וגם בגלל, היא כתבה, בגלל שהסבל שלהם מנע מהמצב היהודי. אבל אנחנו חייבים לזהר, לא להניח שהיה ממש איזו זכות קולקטיבי, כי זה קשה, אם לא בלתי אפשרי, לדבר על זכות של הקונברסוס, או על איזה קול של הקונברסוס שזה מאוחד. התופעה של כל הגלים השונים של ההמרות, התופעה בעצם יצרה מין טשטוש של גבולות, אם זה טשטוש דתי, אם זה טשטוש דתי או חברתי, משפחתי, או של איפה שהם גרים. ההמרות האלה יצרו ספק לגבי הזהות של האחר. בגלל שבעבר זה לא היה ברור מי היה, כשהיה ברור מי היה יהודי ומי היה נוצרי, עכשיו זה כבר לא ברור מי נוצרי ומי יהודי. דוד נירנברג שציין שההמרות בין 1391 ו-1415 הם הרסו את האיזון, את הסטביליזציה של הקטגוריות המסורתיות של זהות היהודית. החוסר איזון הזה, לפי דעתי, המשיך במשך בעקבות של ההמרות של 1492. כמו שאנחנו נראה, הנוכחות של הנוצרים החדשים הפורטוגזים מוסיפה נדבך אחר לסצנה המסובכת הזאת. זה חיוני לזכר שההרכב של האוכלוסייה של הקונברסוס במאה ה-16, מה זה ההרכב במאה ה-16 ליבריה? ההגעה של הגולים שחזרו לספרד כמומרים שהזכרתי, אנחנו מדברים פה על למה הם חזרו עם מניעים שלהם שלמעבר הם היו גם כלכליים, גם מוכנים, גם משפחתיים. עכשיו, הקונברסוס האלה היו להם, ברור שהיו להם קשרים מאוד מאוד חזקים ליהדות. אלה, ביחד עם אחרים שעזבו וחזרו, כל עוד אלה שאף פעם לא עזבו, הם הרבה פעמים התמודדו עם האינקוויזיציה במשך העשרות הראשונות של המאה ה-16. הפעילות הענפה של אינקוויזיציה ספרדית בהכרח, תודה, הניבה תוצאות. לכן עד אמצע המאה הייתה המעטה די מורגשת במספר המשפטים נגד מתייהדים, כך הם קראו להם חודי זנטס,
חוץ ממספר מקומות מסוימים, כמו קינטנה דה לרוטן, אלקסר דה קונסוויגלה, אלגרמסיה דה אלבה. כתוצאה מכך, עם ההגעה של הנוצרים החדשים הפורטוגזים, שאחר כך יאשימו אותם כחודי זנטס, בעשורות שיגיעו, היה שינוי מורגש בשמות של הנתבעים במשפטים. מותר לומר שהזכות של הנוצרים החדשים האלה זה יהיה מאוד שונה לעומת אלה שנשארו בספרד. יש הבדלים ידועים בין הדורות של הקונברסוס הספרדים והקונברסוס הפורטוגזים. ב-1492, כשספרד הוציאה את כל הקהילות היהודיות, ספרד לא הצליחה לחסל את הנוכחות היהודית. בדיעבד אנחנו מביאים שנוצרה דור חדש של קונברסוס ב-1492, והיצירה הזאת בעצם אפשרה ליהדות להישאר בתוך ספרד. צו הגירוש אולי הסיר את היהודים, אבל לא כל כך בקלות הסיר את היהודים. הצו של התאמנתי בבית, זה היה הרבה יותר מהר. אז אנחנו נגיד שיש לנו תופעות כמו התופעות של המשיחיות בספרד במאה ה-15, שזה מתפשט. אנחנו רואים שהילד מ-1492 עוד נשאר אצלם משהו יהודי שהמשיחיות תפסה את זה. עכשיו, אמרתי שמה שחשוב גם לדעת, שהספרדים שעברו לפורטוגל לא תמיד התקבלו בידיים פתוחות, היו עיירות שהתנדדו לאפשר להם בכלל להתיישב שם, אלפים מהם חויבו לגור במחנות פליטה, לפעמים במשך שנים, כתוצאה מכך היו מגפות ומקרי מוות, והרבה מהם נשברו ולכן הם חזרו לספרד. בואו נראה, מה שגם מעניין זה שלמרות שהמגורשי ספרד הגיעו לפורטוגל ואז רוב הקונברסוס בפורטוגל הם היו ממוצא ספרדי, ראו אותם ספרדים, כשהנוצרים החדשים הפורטוגזים הגיעו חזרה לספרד ורובם היו ממוצא ספרדי, הם ראו אותם בפורטוגזים. אז אתם רואים שכל הזמן הזכות קופצת פה ושם. יוסף ירושלמי, המורה שלי, אמר שאי אפשר לא להתייחס למה שקורה דסרויו דזיגואל שבין ההתפטרויות בספרד ופורטוגל, בגלל שאנחנו יודעים שבפורטוגל יש לנו אינקוויזיציה שהוקמה ב-1536 ובאמת הצליחו והייתה הצלחה, אבל יש לנו פשוט שלבי התפתחות מאוד מאוד שונים בין אלה שהם בספרד ואלה שהם בפורטוגל. אז וגם הרבה מהפורטוגזים שחוזרים, הם חוזרים עוד עם זכות יהודית יותר חזקה. יש אולי בספרד הרבה שהתבוללו, אבל הפורטוגזים לא חיו על יעליה שכנים יהודים, כמו בספרד, הם לא הגישו שום שוני, הם לא הייתה הרגשה של האחר, הייתה איזו סולידריות מסוימת בגלל שזו התפוצה קואופרטיבית. ברגע שהאנשים מפורטוגל עברו לתוך קסטיל בעיקר, אז השולחנות התהפכו. והם מנסים, הם נמשכו בגלל עניינים כלכליים, אבל גם יש גם אלה שעברו בגלל האינקוויזיציה, במיוחד שהייתה חזקה בקוימברה. דוד רייזבורג, שנמצא איתנו, הוא מקיים את הנוצרים החדשים, אמרו שהוא קורא אזור תרבותי אפור. לפי דעתו, ברגע שלא הייתה קהילה יהודית באיבריה, הקנה מידה הגזעני נהפך למוקד של התרבות האיברית. בעיניו הם היו מנודים חברתיים ולכן נשארה אצלם הרגשה של שוני אתני כתוצאה גניאולוגיה נהפכה לתכונה חיונית של זהותם.
הזהות של האנוסים לא היה ישות מונוליטי, היא השתנתה ואף עבר מוטציות במשך המאה ה-15 וה-16, בדיוק כמו שספרד השתנתה. לדעת את המניע מאחורי ההמרה זה לא מספיק כדי להבין את ההשלכות של המעשה. ברגע שיש הבחנות בין הנוצרים החדשים והנוצרים ממוצא טהור, ברגע שזה מתחיל לקבל השפעה, הכל השתנה. להמיר ב-1492 בדרך כלל משקף איזה היסוס לעזוב את הבית או לעזוב את המשפחה. ביחד עם האלה שעברו לפורטוגל וחזרו הביתה, אלה שנשארו בפורטוגל ועידו את הזהות היהודית הציבורית, גם כן, יש לנו הצאצאים שלהם שעוברים בפורטוגל, שראו אותם כחלק מהנסאו הפורטוגזי, יהודים לשעבר עם שורשים עמוקים לעם היהודי, עם קשרים שלפעמים היה קשה להם להסביר, והם בעצמם בקושי הבינו אותם. האנוסים או קונברסו ששאפו להתפולל לפעמים הצליחו לשנות את הזהות שלהם, למרות שאנחנו יודעים שאם האינקוויזיציה תפסה אותם או רדפה אותם, את בני משפחה, הרגשת הביטחון שלהם התפעורה. הזהות הספרדית של הקונברסוס אומנם היא קשורה להחלטה לגבי הקשרים הדתיים או התרבותיים של אותו בן אדם, אבל גם היו גורמים חיצוניים חברתיים שקבעו אותם. במשך חייהם הנוצרים החדשים האלה, אם הם היו בעד התבוללות, אם הם היו בעד להתייהד, אם הם היו פורטוגזים והיותם פורטוגזים או ספרדים, הם התמודדו עם אתגרים מרובים ומתמשכים שיצרו את מה שאני קוראת החידה של הזהות של האנוסים שאנחנו עוד מהרים בה היום. תודה.